אתם מכירים את חישוב הפלאפל? זה הולך ככה, שכר המינימום במדינת ישראל הוא 3,335 שקלים בחודש. זה מה שמרוויחים פה מאות אלפי אנשים. 3,335 שקלים בחודש. אז משפחה ישראלית רגילה, אבא, אמא, 3 ילדים, מבינים שהם לא יכולים לחיות מזה. פשוט אי אפשר. והם מחליטים שהם יעזבו את הבית, ימכרו את האוטו, יגורו באוהל, ויאכלו רק את האוכל הכי בסיסי והכי זול שיש. פלאפל. עם בקבוק שתייה. עכשיו מגיע חישוב הפלאפל. מנה פלאפל 10 שקלים. עזבו מנה. חצי מנה. 5 שקלים. זול. שתייה גם 5 שקלים, גם לא יקר במיוחד. ביחד 10 שקלים, כפול 5 אנשים, 50 שקל לארוחה. לא משביעה במיוחד, אבל ארוחה. 3 פעמים ביום, 31 יום בחודש. זה יוצא 4,650 שקל בחודש. תסמכו עליי, עשיתי את החשבון. אז אם אתה גר באוהל, בלי נסיעות, בלי ספרי לימוד, בלי מחברות, בלי בגדים, בלי צעצועים, בלי כלום, זה עדיין עולה הרבה יותר משכר המינימום בחודש. אתה לא יכול להרשות לעצמך את הדבר הכי בסיסי בעולם, אוכל. אי אפשר לחיות ככה. אי אפשר לחיות ככה. ישראל היא אלופת העולם. אנחנו לא אלופי העולם בכדורגל, לא בכדורסל, אנחנו אלופי העולם רק בשני דברים. בשייט על גלשני רוח ובעוני. מדינת ישראל מחזיקה בשיא עולמי באחוז הילדים העניים מבין המדינות המפותחות. כל ילד שלישי במדינה חי מתחת לקו העוני. אם אתם לא יודעים איפה קו העוני, זה לא מסובך, זה ל-777 שקלים בחודש. לפי נתוני הביטוח הלאומי חיים בארץ 713,600 ילדים כבר. 713,600 ילדים שלא יכולים להרשות לעצמם אפילו חצי מנה פלאפל. ואתם יודעים מה? אם אתה לא יכול להרשות לעצמך חצי מנה פלאפל, אתה גם לא תלמד ולא תצא מהמעגל ולא תמצא עבודה, אתה תישאר עני. אתה נולדת עני ואתה תחיה עני ואתה תמות עני. זה כל מה שתהיה בחיים. אז זה הדבר שאנחנו מבקשים מכם. ב-29 לספטמבר יהיה כאן ערב שידורים מיוחד כדי ששום משפחה לא תישאר רעבה בראש השנה. בואו ניתן להם לפחות להתחיל את השנה עם אוכל על השולחן. תעזרו לנו לקנות להם שמן ומים ולחם ואורז כדי שתהיה להם ארוחת חג. הם עדיין יהיו עניים, אבל לפחות בחג הזה הם לא יהיו רעבים. בשנה שעברה אתם האכלתם אותם, לא משרד הרווחה, לא הממשלה, לא הביטוח הלאומי. אנחנו פנינו אליכם ואתם תרמתם להם, וארגון לתת הפך את התרומות שלכם לאוכל, ושלח אותו למאות בתי תמחוי בכל הארץ. אבל השנה שעברה נגמרה, וגם הכסף. והאמת, אני שונא לבקש את זה מכם. אני שונא לבקש את זה מפני שזה לא בסדר. זה לא בסדר לפנות אליכם, אתם לא אשמים, אתם לא גרמתם למצב הזה. לא היינו פונים אליכם, אבל אין לנו למי לפנות, זה או אתם או כלום. ואני מסכים שהמדינה הייתה צריכה לטפל בזה, לא אתם, לא התרומות שלכם, אבל המדינה לא עושה את זה. אנחנו יכולים לדבר על זה. אנחנו יכולים לדבר מהבוקר עד הערב הזה שהמדינה לא עושה את מה שהיא צריכה הייתה לעשות. הבעיה היא שבזמן שאנחנו מדברים, הם רעבים. 1,534,300 איש במדינת ישראל נמצאים מתחת לקו העוני ואין להם מה לאכול. אז יום אחד המדינה תעשה מה שהיא אמורה לעשות ותאכיל אותם. רק שהם לא רעבים יום אחד. הם רעבים היום, הם רעבים עכשיו, כרגע, והם ימשיכו להיות רעבים. אלא אם כן אתם תסכימו לעשות את הדבר הכי בסיסי והכי אנושי והכי טוב לב שיכול להיות. לתת.